טיפים. מה יותר מהיר מאיזה מכת סוכר, כמו העוגיות האלה שיש לי פה שלום. שום חפלה לא עוברת בלי המתוקים המדהימים האלה. אכן. והמאוד טעימים. תודה רבה. כן, אלה העוגיות המסורתיות של חפלה? יש עוד המון המון המון, קצרה היריעה מלהכיל, אני פשוט הבאתי מדגם שהכנתי. יש לנו כאן את עוגיות המרציפן, יש לנו כאן פרלינים. שמה הם בעצם? שקדים עם אבקת סוכר ומי ורדים. אבל עם סוכר מסביב. וגם סוכר מסביב, אנחנו תכף נעשה לנו כמה. ואני רואה שזה כזה מעמולים. זה כן, ככה. ז'וז'ים, נכון? אני לא יודעת איך קוראים לזה. כן, שהם ככה. כן, כן, מחוברים, כן. כן, וואי, מה זה טעים? זה טעים מאוד מאוד מאוד. סליחה, אני חייבת. זה טעים. זה טעים מאוד. על זה אני אסיים. כאן יש לנו את הפרלינים, שעוגיות קוקוס ואננס, סלסלות סומסום. את עשית את הבסיס מקוקוס, מסומסום. עם סומסום, נכון. וואי, זה קשה, זה עבודה. זה רותח בידיים וזה שורף, אבל זה טעים ושווה. כן, זה טעים ושווה. כן. ויש לנו את הקלאסיקה שבקלאסיקה של השבקיות, סיגרים מתוקים, מרציפני בפנים. פלטה טוגני מתוקה, וואו. מה יש בפנים? כאן גם כן מרציפנים. אני לא מאמינה לך. מאמינה לך? מרציפני, וכאן את אותה ריבת צימוקים. מכניסים פסטלים המשולשים. את הריבה הזו. כן. זה טעים זה. כמה מה לקח לך להכין את זה? בערך יום וחצי. אבל הקטנטונת שלי קצת מפריעה. זה רבע שעה לסיים את זה. מה? זה רבע שעה לסיים את זה. כן, כן, אבל זה כיף לראות את כולם אוכלים ונהנים מזה, שווה תעשייה. וגם נהנים להכין את זה, לא פחות. אבל לא נהוג בדרך כלל שבעלת האירוע היא זאת שמכינה את העוגיות, נכון? זה משהו שמזמינים בדרך כלל. תראי, לפעמים מזמינים, מי שלא מהמוצא או מי שלא יודע להכין, מזמין. ומי שכן יודע להכין, אז כן מכינים, הרבה פעמים כן מכינים. ואז מה, מגיעים על 4 לאירוע? מגייסים את כל הדודות, עושים צו 8 במטבח, הרבה צהלולים ולולולו, ועושים את כל העוגיות. גם צריך כמויות גדולות, כי אנשים אוהבים לקחת הביתה, מחביאים מגשים. איך שזה יוצא החוצה, בואי נגיד את זה, אוקיי? בואי נשים את זה על השולחן. גם אני גונבת מגשי עוגיות מהכין. מחביאים מתחת לשולחן, מחביאים, מה זה טעים? זה שבוע מחזיק, עם התה של הבוקר. וזה מחזיק מעמד די הרבה זמן, כן. צריך להכין כמויות. כן, צריך. מה נכין היום? אנחנו נכין לנו את עוגיות המרציפן. כן. את הכנת המרציפן מאוד קלה. כן, יש לנו את המתכון באתר של ננה 10. נכון, צרפתי את המתכון. שקדים, אבקת סוכר וכפית מי ורדים, טוחנים במטחנת בשר. נשמע פשוט. זה באמת פשוט. מגבשים את זה לגוש גולמי כזה, שהוא נטול צבע או די אפרפר, ואז אנחנו לוקחות, צובעות את זה בצבע מאכל. מה שרוצים. מה שרוצים. את יכולה גם לצבוע, ואת יכולה ישר להכין איתי את ה... בואי נכין ישר את ה... בואי נכין את זה, זה מוכן. לוקחים כדור, אנחנו נראה את האגסים. נכדרר לכדור, כן. זה גדול, לא? לא, זה ענק. אני אוהבת אגסים גדולים. נכון. כן. עושים מין, אחרי הכדור, אחרי שלשים את זה, עושים מין קונוס כזה, מחדדים בקצה. בקצה. ככה מעצבים את זה יפה. זה כמו, לימדו אותי פה לעשות את זה עם פלסטלינה, זה לא כל כך בסדר, זה די דומה. זה לא עבד. בסדר, לאט לאט עם הניסיון. אחרי שזה מוכן לנו מין קונוס כזה, את רוצה נתחלף. יש? יפה, אחלה. אנחנו נטבול את זה בסוכר, ככה בשביל ה... זה גם עבודה טובה עם הילדים, לא? כן, אני גם גננת במקצועי, אז אני עושה את זה עם הילדים הרבה. הם מכינים את העוגיות? כן. סוכר. וככה בשביל סיום ה... מה? לוקחים ציפורן וטוב. זה נותן טעם? לא, הוא לא משפיע. זה המון ריח. אני אישית לא מתה על הריח הזה, אבל יש לזה ארומה מאוד מאוד חזקה. אני אוהבת את הריח שלה. כן, פתחת את הארון, ככה כל הריח קופץ עליו. כן. אז... זה לא כזה מסובך. ממש לא. ריפוי בעיסוק, אני קוראת לזה. לא מסובך. לא שאני מזלזלת, חלילה, אני לא, זה לא מסובך. ואפשר גם לעשות את הדובדבנים. שזה כדורי... מה זה הברזלים האלה? אני עושה את הכדורים. מאיפה קונים את זה? זה חוט ברזל פשוט. מה, של ה... עטוף בפלסטיק, שזה לא יהיה ברזל שנוגע באוכל, עטוף בפלסטיק ירוק. הום סנטר, משהו כזה. מאוד פשוט. אפשר לגזור את זה לאיזה גודל שרוצים. לאלתר, יש בחנויות של חד פעמי, כל מיני כאלה. תראי, אני הולכת לפתוח עסק עוגיות לזה. בואי תצטרפי אליי. תראי, זה ממש פשוט. כן. יפה. טיפים? תני לנו טיפים איך להכין עוגיות לחפלה. המון סבלנות. כן.
לפנות את הזמן. וליהנות. ליהנות, ולא להיבהל שהמטבח אחר כך נראה גנום. כן? גנום. נראה בלגן? למה? זה לא כזה נורא. אז זה לא נורא, אבל סירופ סוכר ובצקים וקמח. וסירים מלוכלכים. טוב, בקיצור להתקשר להזמין. אני אשמח. תודה רבה. תודה רבה לך. זה טוב. אחרי הפרסומות שהוא תיגע בה, עונה לשאלות שלכם. אתם שלחתם, אנחנו עונים. פרסומות וחוזרים.